שלום לכולם וברוכים הבאים ללמה סייבר. הפודקאסט שמדבר על כל מה שמעניין בעולם הסייבר. אני דנית ליבוביץ, שעתי עורכת דין חוקרת וטכנולוגית, והשבוע אני מתארחת. אצלך שרון פינקו האגדי, אה, תודה רבה שאתה מארח אותי. תודה לך שבאת, היה איזה כיף גדול ו... אז זה נחמד שמדי פעם ככה יש מהצד השני מישהו שגם עוסק בתחום, <laughs> אז הוא יודע ככה להבין את ה... לא יודע אם להגיד קשיים, אבל uh, את, ה... את הניואנסים הקטנים שיש בקטע הזה. אז uh, דנית פתחה, וכמובן שלום לכולם, תודה שהצטרפתם. <laughs> <laughs> שלום גם למאזיני ICS סי איי סי איי כן, הם לא יכולים לפספס <laughs> אותי, אז זה בסדר. <laughs> אז דנית, אנחנו מתחילים תמיד אותו הדבר. תציגי בבקשה את דנית. אין לנו מספיק זמן לפתרון שלי. יש לנו לה... מספיק זמן. שלי. האמת, את צודקת. זאת אומרת, אני מסתכל אצלי פה במחשב, <laughs> כן, זה יכול לקחת לא מעט זמן. לא, אני אתמצת. בדיוק. אני ככה אתמצת, כי אני... כל הזמן שואלת את עצמי, אוקיי, על מה, על מה כדאי לי לשים את הדגש? אז קודם כל, אני מנחת <laughs> פודקאסט <laughs> למה סייבר, זה פשוט כי זה עולה מפני ההצעה אחד המוצלחים זו. שבהם, אם לא ה, ואני חייב להגיד שאני מאזין, נלהב. <laughs> <laughs> ת, ת, תודה רבה. אתה התחלת הרבה קודם, ו, ובאמת אחד הפודקאסטים הוותיקים והמוצלחים ש, שישנם, אז באמת כבוד הוא לי <laughs> להשתתף כאן. אני מגיעה... משילוב של, של אזורים, ככה אני גם מציגה את עצמי ככה כי אני נוגעת בכל מיני תחומים. אקדמית למדתי משפטים, ככה יצא, מרד נעורים והלכתי ללמוד בעתודה האקדמית. אז אני עורכת דין, יש לי תואר שני במשפטים. ומאז אני מנסה כל הזמן להתגבר ולתקן את, ה, <laughs> את הפעילות הזו. ולחזור זון שלי שהוא טכנולוגי, אני אומרת לחזור, אבל אני כבר יותר מ-20 שנה עוסקת בשילוב הזה, מצאתי את עצמי. אז למה ואת בגיל 5? התחלתי את ה... היו קוראים לזה האקינג בדוס בגיל 6, כן. כשקנו להכי מחשב, זה נכון. אז כן, התחלתי בגיל 6, אבל את ה... הלכתי ללמוד משפטים בעתודה האקדמית, אז זה היה בגיל 18, ולפני כן... שוב, גדלתי לתוך, אמנם אז היה דוס, אבל גדלתי לתוך, ה, לתוך המחשבים אה, ועבדתי end zone ב-IT, במעבדות, אה, כתבתי קוד, בעוונותיי. אה, וכשהלכתי ללמוד משפטים, חיפשתי כל הזמן איך לשלב את הה end שאני אוהבת, כי אחרת לא הייתי עושה את זה אה, כל הזמן בתור אה, ילדה ו, אה, ונערה, בטח עם ההפרעות קשב שלי. <laughs> וחיפשתי את הדרך לשלב אחרי הצבא, אחרי השירות בפרקליטות הצבאית, כשבאמת צחקו עליי כל השירות, שאני רוצה לעסוק במשפט ומחשבים, זה היה אחת הבדיחות שהתגלגלה במסדרונות בכל פעם שעברתי. איך זה מתחבר? איך זה מתחבר, אין לנו עדיין מחשבים, על מה, את, על מה את מדברת, אבל כבר אז התחיל להתגבש עולם של חקירות המחשב, ומצאתי את, את עצמי אה, במקום נהדר שנקרא רשות למשפט וטכנולוגיה. שרק מהכותרת הבנתי שזה המקום יש בשבילי. יש כזה דבר? היום היא נקראת הרשות להגנת פרטיות. אה, אוקיי. <laughs> אבל בזמנו הייתה רשות למשפט, טכנולוגיה ומידע, שם מוזר שהוא לא היה קליט ולא תפס <laughs> אף אחד, <laughs> חוץ ממני, שחיפשתי את המשפט והטכנולוגיה, והתמזל מזלי באמת להיות חלק מהרשות הזו. ושם גיליתי בהנד זון את עולם החקירות. חקירות הדיגיטליות, חקירות הפליליות, לקחתי את מה שאני יודעת מעולם הקוד ומעולם ה-IT שעסקתי בו יחד עם התואר שכבר כבר למדתי, כבר קיבלתי אותו ושילבתי אותו בחקירות ומאז זה הפך להיות התחום ההתמקצעות העיקרי שלי. התמזל מזלי והרשות למשפט טכנולוגיה ומידע הפכה לרשות להגנת פרטיות. אני כבר לא הייתי כשקראו להם הרש"פ, הרש אבל, <laughs> אבל <laughs> לפני כן, <laughs> אה, אה, התמזל מזלי להיות חלק מהקמת מחלקת אה, אכיפה וחקירות ולקחת חלק באכיפת הוראות חוק הגנת הפרטיות וגם לא יודעת אם יגידו היום שזה טוב או לא טוב, אבל גם לקחת איזשהו חלק בכתיבת תקנות, הגנת הפרטיות, אבטחת מידע, שאני שה... חושבת שהמזל הגדול היה בתקופת הזמן הזו, שבזמנו גם באירופה התחילו לכתוב את מה שאנחנו מכירים היום כ-GDPR. והייתה לי ההזדמנות גם לראות רשויות אירופאיות מתנהלות על פי, כל אחת על פי הרגולציה המדינתית שלה. אם באיטליה, אם בספרד, אנגליה, צרפת, גרמניה, ולראות איך זה מתגבש לפעילות של ה-Working Party 29 של, של ה-OECD, ואחר כך לראות את ה-GDPR. אבל זאת הייתה תקופה שבה הכל היה נראה חדש, ואף אחד לא הבין למה אנחנו צריכים את זה. ב-2018, כשהתקנות כבר עברו וה-GDPR כבר עבר, אני כבר הייתי במערך הסייבר הלאומי, <laughs> עוסקת בסייבר. כי הגעתי מתחום החקירות והחקירות הדיגיטליות היו במרחב הסייבר גם כשלא קראנו לו סייבר וחקרנו אתרי אינטרנט וחקרנו את תיק מאוד גדול שאז קראנו לו האקר הסעודי שלא היה לו שום קשר לא להאקר ולא לסעודי. אבל זה היה נהדר כשפורסמה כתבה על האקר סעודי שנפטר בסופת חול, בתקף אספל, וככה הכל היה, הכל פתאום הסתדר לפי הכותרות, היום אנחנו קוראים לזה פייק, <laughs> <laughs> אבל אז גם לא קראו לזה עוד סייבר. <laughs> וזהו, והגעתי למערך הסייבר, אז זה היה רשות להגנת הסייבר לסרט הלאומי, <laughs> וזהו, ואחר כך יצאתי לאזרחות. היום יש לך חברה? היום יש לי חברה שעוסקת בחקירות דיגיטליות, אבל הסיבה שבגללה יצאתי לאזרחות הייתה כדי לפרוח בכל הצבעים שאני יכולה לספק. ואת זה שום כובע לא יכל לתת לי. ברור לחלוטין. זהו, אז לכן זה כל ה... פעם הצגתי את עצמי ואמרתי, זה כל הבלגן שהוא אני. <laughs> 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 יפה מאוד. אני, לפני שאני אדלג למה שתכננתי עבורנו, mm -hmm. יש לי שאלה, ממונה הגנת פרטיות בחברה, mm -hmm. זה משהו שנדרש, גם אם זה לא חברה שמחזיקה לקוחות ועניינים. תראה, אחת השאלות שאנחנו שואלים ברגולציה היא שרגולציה נכנסת במקום שבו יש כשל שוק. זאת אומרת, כשהשוק לא מצליח באמצעות כוחותיו הכלכליים לאזן את המצב, אז נדרשת רגולציה שתכפה עלינו לעשות פעולה כזו או אחרת. בכל מה שנוגע בממונה הגנת פרטיות, אני, אני חושבת שה-GDPR, שאומנם הוא לא באמת חל בישראל, הרי אנחנו לא כפופים נכון. לחקיקה אירופית, אבל הוא נכנס כל כך חזק, ואני חושבת שזה קצת פוקס שהוא פורסם ונכנס לתוקף בדיוק יחד עם תקנות הגנת הפרטיות, וזה גרם לאיזשהו בלבול שהפך בדיעבד למבורך, כי... כי אנשים מתייחסים להנחיות שיש ב-GDPR, מרגישים כאילו הם חלים גם, כאילו אותן תקנות חלות גם בישראל, ופחות או יותר פועלים אה, על פיהן. אה, ממונה הגנת פרטיות הוא, הוא תפקיד שהוא מאוד חשוב בעיניי, אה, כי בעיניי הוא חשוב בהיבט של פרייבסי ביי דיזיין. פרייבסי ביי דיזיין אומר, קחו לזה בשם אה, קצת מוזר של עיצוב לפרטיות, אבל זה יותר עניין של תכנון מראש. לפרטיות. כשאנחנו מתכננים מערכת, כשאנחנו מתכננים שירות, כשאנחנו רוצים לעלות לאוויר עם תשתית מסוימת, כדי שנחשוב על היבטי המידע שבאותה מערכת, כדי שנוכל להגן עליה. מקומות שבהם נדרש ממונה הגנת פרטיות, כי ה-GRC זה לא מספיק, כי ה-CSO זה לא מספיק, אז כן. יש מקומות אבל שאין להם את התקציב לזה. יש מקומות שאין להם את התקציב לסיסו. האם סיסו נדרש בכל חברה? אין תקנה כזו. נו, no, בהחלט. אין רגולציה כזו. אבל השוק כן מסדיר את עצמו. זאת אומרת, השוק כן אה, מתנהל כאילו כל ארגון חייב סיסו. כי זה חלק מהשרידות שלו, והשוק וה... היום כן מתנהל כאילו הוא חייב גם ממונה פרטיות. אה, יש לאט לאט את, ה, אה, את הזליגה הזאת. האם הרגולטור צריך להתערב ולקבוע באופן חד משמעי שחייב להיות בעל תפקיד של ממונה? Uh, אני חושבת שצריך לבדוק את זה היום, כי המצב שונה ממה שהיה, uh, שהיה בזמנו. כי כשעלתה המחשבה לראשונה על ממונה הגנות פרטיות, זה היה כשבאירופה חשבו על, uh, על התפקיד הזה. אני מדברת על שנות 2014. עברו עשר שנים מאז. היום, כשאנחנו רוצים להחליט החלטות רגולטוריות, צריך לבחון את מצב השוק היום. מאיזה תחום היית לוקחת, נניח, עובד בחברה ונותנת לו להיות בתפקיד הזה? כי אין, אין לזה מספיק נפח אה, ברמה של אה, ג'וב מלא. אז, אז, אז זו אחת הבעיות ש, אה, שאנחנו נתקלים בהן, כי מצד אחד אין לזה נפח, מצד שני אתה צריך שיהיה כאן בעל תפקיד שהוא יהיה אה, עצמאי, ונטול פניות ובעל אינטרס, אה, כדי שיילחם את המלחמה לטובת הגנת המידע. אה, אני חושבת שהיום כשהתפתח אה, מאוד תחום של GRC, תחום של שהרבה מאוד סיסואים היום הופכים למקום שבו הם מנהלים את הסיכונים של הארגון ומנהלים את העמידה ברגולציה של הארגון, יכול להיות שהם יכולים למלא חלק מהתפקיד הזה. נכון שיש כאן איזשהו ניגוד אינטרסים מובנה בחלק מהמקרים, כמו שאנחנו רואים מנהלי IT שהופכים להיות גם סיסואים, אבל יצא לי לפגוש VP אה, אה, פיתוח שקיבל עליו את תפקיד הסיסו. תפקיד הסייבר. Mm -hmm. ובעיניי זו הייתה הברקה. כי אתה לוקח את ה... במרכאות אני אומרת, את הילד הרע של הסייבר, נכון. ומטיל עליו את האחריות. ויכול להיות שדווקא אם אנחנו ניקח את אה, מנהלי הפרויקטים אולי, או ניקח את ה-IT, ונטיל עליהם את האחריות אה, לשמור על המידע, יכול להיות שמכאן אה, נוכל למצוא את, ה, את הפתרונות ה היצירתיים, כי... לדעתי לקבוע את הרגולציה זה החלק הקל. זאת אומרת להגיד מעכשיו חייבים ממונה הגנת פרטיות, הוא חייב להיות ישירות תחת המנכ״ל והוא צריך להיות uh, בעל אינטרסים לא מתנגשים. אוקיי, okay, ככה כנראה תראה התקנה. אבל מה עכשיו השוק אמור לעשות? איך הוא אמור לבחור את, את אותם אנשים? מאיפה הוא אמור אנשים? להביא? מאיפה הוא אמור להביא? עכשיו הרשות להגנת פרטיות הוציאה קול קורא. אה, ל... מוסדות אקדמיים כדי שיקימו קורסים של dpo של ממונה הגנת ממונה הגנת פרטיות כדי להכשיר את המשק אני חושבת שזה צעד מבורך. וגם אם לא תצא הנחיה למנות ממונה הגנת פרטיות, עצם ההכשרה הזו, ושאנשים יגיעו לקורס כזה וילמדו איך להיות ממונה הגנת פרטיות, זה כבר יכול לעזור לשפר את מצבם של הארגונים. אין לי ספק, זה, זה מקדם אותנו עוד כמה צעדים וזה, קדימה. בדיוק, וזה סוג של הסדרה בלי רגולציה, בלי להיות תלויים בתהליכי חקיקה. זה סוג של שינוי שוק. כי יש כאן כוחות שוק שרוצים להעביר את הקורסים, ויש כאן כוחות שוק של גופים שרוצים להתאים, אם זה לרגולציה האירופאית, אבל אם זה לתקנים או לדרישות אחרות שמגיעות במסגרת שרשרת אספקה, אני חושבת שזה יכול להיות פתרון טוב, שיביא את הידע, לא משנה תחת איזה כובע. מסכים איתך. אז עכשיו אנחנו, אני קובע חוקי יסוד. כן. לרעיון הזה. יש לי הרבה מאוד מאזינים שלא באים מתחום הסייבר, אוקיי? <אח> okay? זאת אומרת, באמת... למזלם. מנהלים, כן, כנראה, או שלא. <אח> אבל אז הם פחות מעורים בכל השלוש אותיות שלנו, <אח> או ארבע אותיות, ובכל הניסוחים המקצועיים. ו, ואני רוצה, ברשותך, שנשמור על הרמה שהם יבינו. זאת אומרת, <אח> נדבר בשפה של בני אדם. אני סדר? אשתדל מאוד. בסדר. כשאני מה? חורגת, אז תגיד לי, רגע, רגע. לא, לא, לא <laughs> תשתדלי וזה מספיק. <laughs> העיסוק המרכזי שלך, אם אני מבין נכון, מעבר ל-200 דברים שאת עושה, אבל נקרא לזה ככותרת, זה באמת הנושא של הפורנזיקה של החקירה. נכון, חקירה יופ, דיגיטלית. חקירה כן. דיגיטלית. אף פעם לא הבאתי מישהו שעוסק בזה. כאן היו כאן אנשים שעוסקים ב-IR והיו כמה אנשים שעוסקים ב-רטימינג ו, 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 mm -hmm. תמיד זה היה אה, בקטע של ניהול האירוע או זה. מה שאנשים פחות יודעים זה שברגע שיש אירוע, הקטע הכי מהותי שרק יכול להיות זה לעשות את הפורנזיקה ולהבין מוקדם ככל האפשר מה קרה בכלל. אני רוצה אז לתקן אותך. אוקיי. Okay. ולהפוך את הדברים שאמרת. טוב. כי הפורנזיקה, המשמעות המילולית של המונח פורנזיקה הוא מדע משפטי. והצמד הזה של מדע משפטי, אה... הוא מה שקובע את המהות ואת האופי של הפורנזיקה הדיגיטלית. זאת אומרת, פורנזיקה דיגיטלית, אנחנו צריכים להשוות אותה לפורנזיקה של טביעות אצבע, לפורנזיקה של כתב יד, לפורנזיקה של, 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 של דם, של נרקוטיקה, כל אחד מהתחומים האלה שאנחנו מכירים מהעולמות הפליליים של המזאפ, כל אלה פורנזיקה, וגם בעולם הדיגיטלי זו הפורנזיקה הדיגיטלית. עכשיו, ולמה אני ישר קופצת? כי כש, כשאתה מדבר עם חוקרי היער, וכשאתה מדבר עם, עם חוקרי רטים, וכשאתה אפילו מדבר עם ריברסרים, שריברסרים הם אלה שחוקרים את הקוד של התוכנה בדיעבד כדי להגיד מה הכלי הזה עושה. אה, זו רמה טכנולוגית מאוד מאוד גבוהה. וכולם נוטים, בעיניי, ליפול בלשונם מדי פעם ולקרוא לזה פורנזיקה. Okay. Okay. כולל לא אותי דרך אגב, כי זה בדיוק מה שהתכוונתי. אז זהו, אז, אז, אז לכן זה הדבר הראשון שאני, שאני רוצה להגיד, הפורנזיקה היא מאוד מאוד חשובה, במקום שבו אנחנו נרצה לקחת את מה שעשו הצוותים שלנו, ואנחנו נצטרך להשתמש בהם בהליך משפטי. עכשיו, מה זה הליך משפטי? זה יכול להיות סכסוך. Okay, כי אני עכשיו גיליתי שאת התקיפה על המערכות שלי ביצע אה, מתחרה או ביצע עובד או ביצעה עובדת אה, שלי וגרמו לי לנזק ואני רוצה להיפרע מהם. זה לא חייב להיות בבית משפט, הרבה פעמים זה יכול לתת את הלברנג' של לסגור את זה קודם ולקבל איזשהו אה, שיפוי על הנזקים שלי. אבל הליך משפטי יכול להיות גם מול הרגולציה, כי ה, למשל הרשות להגנת פרטיות בתקנות אבטחת אה, אה, המידע, תקנות הגנת הפרטיות אבטחת מידע. היא, היא מבקשת, כשמדווחים לה על אירוע, היא מבקשת לקבל דוח פורנזי. עכשיו, למה הרשות מבקשת לקבל דוח פורנזי? כי היא גוף אוכף. ואכיפה היא יכולה להיות בהליך משפטי-מנהלי, או בהליך משפטי-פלילי. והם צריכים לצורך זה את הראיות. ולכן הם רוצים שהארגון שנבדק ברגע זה, לא יפגע בראיות. ואז הם צריכים תהליך שהוא פורנזי. הליך פורנזי, שהוא משפטי הרי, זה תמיד, כל פעם שאני אומרת פורנזי צריך לקפוץ, זה משפט. <אח> הליך פורנזי יכול להיות לעתים גם מול חברת ביטוח. כשאנחנו מבקשים מחברת הביטוח שתשפה אותנו על מה שהיה באירוע הסייבר, וחברת הביטוח מחזירה לנו חזרה שאילתות, אנחנו צריכים להגיש להם את החומרים ברמה שתהיה נכונה משפטית. והבלבול וה... הזה מגיע ממקום שבו... בעולם הכירו את החקירות הדיגיטליות. אני למדתי חקירות דיגיטליות בעולם הפלילי, כחלק ממחלקת אכיפה. העולם הפלילי, גם חוקרי משטרה לומדים את זה, גם גופי אכיפה אחרים, גם אם לא פליליים, אלא הם אוכפים באופן מנהלי, גם הם לומדים פורנזיקה. כי הם בסוף צריכים להציג את הממצאים הדיגיטליים שלהם באופן כזה שאפשר יהיה להציג אותו בבית משפט. איך השופט יבין על מה אנחנו מדברים, איך התובע או הסניגור בכלל יבין על מה אנחנו מדברים, זה סיפור so אחר, so it, אחר לגמרי. זאת אומרת, אם אני אתרגם את זה לשפה שלי, את למעשה הבוקאביר של הדיגיטל. בדיוק, בדיוק, ולכן <laughs> אנחנו נקבל מחשבים, או נקבל טלפונים, או נתמודד עם הבעיה של הענן. למה? כי אני לא יכולה לפתוח טלפון ולהתחיל לחטט בו. אני לא יכולה להיכנס לשרת של הארגון שעכשיו עבר אירוע ולהתחיל לחטט בו. כי אם אני מחטטת בשרת כמו עכשיו, בואו נדמה את זה לזירת רצח, אני מזהמת את הזירה. אני, כדי לעשות את העבודה הפורנזית, צריכה לסגור את הזירה. כלומר, לבצע העתק, ורק אז להתחיל לחקור. עכשיו, אתה יודע כמה זמן לוקח להעתיק שרת? <laughs> <laughs> אתה יודע כמה זמן לוקח להעתיק? עמדה יכולה לקחת <laughs> אה, שעות ארוכות, ושרת הרבה יותר. ולמה יש לנו אתגר בענן? כי בענן, גם אם העתקתי את השרת, עכשיו יש לי שני עותקים. אני יכולה עכשיו, במרכאות, להתחרב ולבדוק את השרת שהעתקתי. אתה יודע כמה כסף עולה להוריד כל כך הרבה מידע אה, באופן מקומי? כל הכסף הגדול, חוץ מהתפעול השוטף, זה להוריד ממה שנקרא region בענן ודאי, את הדאטה זה התקשורת. הזו. התקשורת. וזה התקשורת הזו שאנחנו מוציאים בעצם מהענן. ולכן, אני כל הזמן אומרת ל-IR, אם אתם לא צריכים פורנזיקה, אל תשתמשו בפורנזיקה. כי ההבדל הוא שכשאנחנו חוקרים אירועי IR, אנחנו צריכים להגיב מאוד מהר. אין לנו זמן לשבת ולהעתיק. התוקפים עדיין שם. אין לנו זמן להתחיל למשוך את כל, ה... את כל המידע. המטרה שלנו היא לדעת כמה שיותר מהר מה קרה, מי נפגע, מה הנזק ש... שנגרם לארגון, למצוא את, ה... את נקודת הכניסה, ואם אי אפשר, כי לא תמיד אפשר למצוא את נקודת <מח> הכניסה, אנחנו צריכים למצוא את החולשות שיכול להיות שאפשרו אותה, ולהתחיל לעזור לארגון לסגור <לית> אותה. 6. כי הארגון, המטרה שלו היא קודם כל לחזור לפעילות. עכשיו, גם הפורנזיקה מבינה את זה. וגם הרגולציה מבינה את זה. ולכן, בכל מה שקשור למתח הזה בין איי-אר, שאנחנו נכנסים עכשיו, ואנחנו נתקין אייג'נט, ואייג'נט ידווח לנו מה שנקרא. קורה, נכנסים ברבה, כי הארגון מפסיד כסף על כל דקה שבה המערכות כבויות, לעומת הפורנזיקה שבה הכל צריך להיות סטרילי, וכולם צריכים לעטות כפפות, וצריכים ארדליים, <laughs> והכובע, זה עולם הפורנזי. יש כאן מתח מאוד מאוד גדול, ולכן כן מתאפשרת איזושהי גמישות, במיוחד כשאנחנו... לא יכולים הרבה פעמים לגשת למידע בלי לגעת ישירות, ישירות במקור, אז כן יש גמישות. התפתח תחום שנקרא DFIR, Data Forensics for IR, עבור חקירות, חקירות סייבר, שלמעשה לוקח כלים די פשוטים, הרבה מהם גם חינמים, שמשמרים את החלק שהעתקנו. ובעצם אנחנו אולי לא סוגרים את כל הזירה, כמו שאנחנו מצפים לעשות, כי זה לא תמיד אפשרי, אבל אם אני משתמשת בכלי, שאני אקרא לזה שהחתימה שלו על העמדה שאני בודקת היא מאוד מאוד קטנה. יכול להיות שזה קובץ קטן, יכול להיות שזה קצת יפריע לזיכרון, אבל אני מושכת את כל המידע שאני צריכה כדי לחקור, וצוות ה-IR יוכל להמשיך לעבוד, אני משתמשת בו לצרכים דואליים, אז אני אוכל לממש גם את הדרישות של הדוח הפורנזי, למשל, שהרשות להגנת פרטיות תבקש ממני, אבל גם את הדרישות של הארגון להתגבר על זה כמה שיותר מהר. עכשיו, זה תחום שהוא מאוד מאוד בעייתי. מתי מביאים אותך דרך אגב? אז זהו, אז אני רוצה רגע לספר על איזה שהוא, על איזשהו שהוא מסמך שהכנתי במסגרת ייעוץ שנתתי באו"ם ליחידה שנקראת UNOCT, זה ה-UN, כמובן, Office of Counter Terror, שזו יחידה של כתיבת ניירות והפצת ידע. זה מה שהם עושים. ואני כתבתי נייר על אה... על אה... על אה... דיגיטל פורנזיקס. זאת אומרת, מה ההנחיות שצריכים הצוותים של אה... של פרסט ריספונדרס, לא של של תגובה ראשונה, לא של צבא, לא של משטרה, כי הם מקבלים את ההכשרות אה... הכשרות שלהם וההנחיות <מח> שלהם. אבל צוותים ראשונים שמגיעים, למשל, גופים אם ניקח את זה לעולם שלנו, כי כשהמסמך פורסם במאי 23, אז לא חשבתי, לא העליתי על דעתי שבישראל אנחנו ניתקל בזה. כן, כל בזה. כך מהר נגיע לשם. כן, אבל כשאנחנו מדברים על פרסט ריספונדרס, למשל, אנחנו מדברים על זקה, אוקיי? Okay? כי כשאנשים של זקה מגיעים וכשהם מבצעים את עבודתם הקדושה, הבלבול בפורנזיקה הדיגיטלית שנוצר שם היה מאוד מאוד גדול. ומה שהאו"ם רצה לעשות, זה לא היה מיועד לישראל, היו שם מדינות נבחרות אחרות, הוא אמר, אנחנו רוצים לתת להם איזשהו אה, אה, גייד, איזשהו מדריך מאוד מאוד פשוט. דו דון דו? דו דון דו. מה לעשות ומה לא לעשות. למשל, כשאתה תופס טלפון, תסתיר את העינית. כי אה, באייפון למשל יצלמו אותך וזה ישר נשלח לטרוריסטים שבדיוק אה, פשטת okay. עליהם. כשאתה לוקח את האייפון איתך, תכסה אותו בשקית אה, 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 מונעת אה, תקשורת, או ב, קוראים לזה פרדיי אה, קייג', כלוב okay. פרדיי, כדי שלא תהיה תקשורת, כדי שהם לא יוכלו לעקוב אחריך כשאתה כבר נוסע עם השערה אחרי שאספת הכל. עכשיו, ואז היינו צריכים לחשוב על המדריך הזה, למי יש כלוב פרדיי? כאילו, הם לא יסחבו את זה איתם. נכון. אה, והתחלנו לתת שם עצות, כמו למשל, אה, כשיש חנויות ב... בחו"ל, אבל יש גם בארץ, כשבוחרים נקניקיות, הם מוכרים את זה בשקית שמבפנים היא אלומיניום. וגם השקיות האלה, אם עוטפים שלוש פעמים בנייר אלומיניום, הטלפון לא ישדר. מעניין. אז, אז אלה כל מיני אה, מחשבות כאלה, כי מה שעשה האו"ם אה, בפרויקט הזה, בפרויקט הזה שאני לקחתי בו חלק, היה לחשוב מה אנחנו עושים בעולם משתנה. שחייבים בו את הממצאים הדיגיטליים, אבל אנחנו רוצים להשתמש בהם בהליך, בהליך משפטי, ואז עלו הרבה מאוד שאלות מהעולם הפיזי אל העולם הדיגיטלי ואל העולם הראייתי. זה פחות פוגש אותנו ב, ביומיום, אני לא העליתי על דעתי שזה ממש יפגוש אותנו כמו שקרה ב-7 באוקטובר. אבל כשאני לוקחת את זה לעולם שלנו, של הסייבר, של חקירת אירועי סייבר, גם כשקוראים לי, הרבה פעמים קוראים לי גם לביצוע חקירת אירוע IR. כי אלה אותן, אותן יכולות, אני יודעת לבצע את אותן יכולות ואני יודעת אחר כך לתת את הערך המוסף של איך אנחנו משתמשים בממצאים, בממצאים האלה. אבל גם אם תקרא לי להנחות צוות IR או להסביר להם מה הם צריכים לעשות כדי לעמוד בכללי, בכללים הפורנזיים, גם שם יש מדריך, יש מדריך של best practice, כבר ציינתי קודם את ה-DFIR, את הכלים הספציפיים שמיועדים לפורנזיקה ויכולים לשמש אותנו ב-IR, ואיכשהו למנוע קצת את הפגיעה, אם זו פגיעה בבטיחות שלנו, אוקיי? כי לפעמים יש כל מיני פעולות שיחשפו אותנו בפני התוקף, ואנחנו רוצים להישאר... לוגים, כן. ולפעמים זה אלה דברים שממש ישנו את המערכות, ואחר כך כשנרצה לחקור לעומק, כבר לא יישארו לנו לוגים. יש ארגונים שהלוגים אצלם נשמרים לחצי שעה, יש כאלה שנשמרים לשבוע, יש כאלה שנשמרים לחודש. ההבדל הוא בעלות של רישיון, וזו יכולה להיות עלות מאוד מאוד גבוהה. ואז אנחנו מדברים לא רק על עלות רישיון, שאנחנו דורשים מהארגון של ה-firewall של שלהם, אלא יש דרישה ממש בתקנות הגנת הפרטיות לשמור את הלוגים בצד. יש לוגים של מערכות המידע, של מערכות מאגר המידע, שצריך לשמור ל-24 חודשים. מי אחראי על העלות הזו? זו יכולה להיות עלות מאוד מאוד גבוהה, גם ברישיון וגם במאגרים שאנחנו צריכים לשמור רק עבור הלוגים. וזה נכתב שם מתוך ראייה פורנזית. מתוך ראייה שאם תהיה לנו גישה ללוגים הישנים, אנחנו נוכל לדעת יותר על האירוע הזה. כי אחת הבעיות הגדולות זה שאנחנו לא יודעים מה הייתה נקודת הכניסה. אנחנו לא יודעים הרבה פעמים מתי התוקפים נכנסו אלינו למערכת. ולכן אנחנו גם לא יודעים כמה אחורה לנקות, או כמה הם כבר יודעים, ויותר קשה לנו להעריך את, את הנזק. אז יש כאן לכאן או לכאן. ובסוף בהחלטות העסקיות של כל ארגון, קובעים את הקו איפשהו, איפשהו שהעלות היא לא גבוהה מדי, ועדיין אנחנו נוכל לדעת פחות או יותר מה קורה. למעשה, אם, אם אני מסתכל על העולם שלי, שזה יותר עולם ה-OT, mm -hmm. הרבה פעמים הנושא של, הנושא של הפורנזיקה, כן. Uh, למעשה מאלץ אותי למצב שבו אני נאלץ לנתק מחשבים ולמעשה לא להחזיר אותם לחיים עד שמישהו לוקח את הדיסקים או מה שזה לא יהיה ולכן אנחנו בצורה סליחה על הביטוי מפגרת שומרים כשפות שלמות עם דיסקים. Mm -hmm. שמגבים פעם ב. יש פתרונות טכנולוגיים קצת יותר חדשניים. וזה מגיע מצורך, אבל ממשי, כי הרבה פעמים הרכיבים של ה-ICS הם רכיבים שלא שומרים בעצמם את הדאטה. ודאי שלא. זאת אומרת, הם מאוד מאוד קטנים, עם יכולת זיכרון ושמירה ואחסון אפסיים, ולכן כשאתה רוצה לדעת מה קרה לאותו מכשיר, אתה צריך ללכת לנקודה הקרובה, הנקודה הקרובה הבאה. ולכן אתה צריך את אותו מחשב. עכשיו, כלי של DFIR, או כלי פורנזיקה זמין, יכול לעזור לך מהמחשב לעשות מה שאנחנו קוראים לו אימג' זאת אומרת הקפאת המצב, תמונת מצב, ליצור תמונת מצב של העמדה, וברגע שיצרת תמונת מצב של העמדה, אתה על פניו יכול לתת למחשב להמשיך לעבוד יחד עם הרכיב, רק מה הבעיה? כשאתה מדבר על תקיפות, כל עוד אתה לא יודע מאיפה התקיפה בוצעה, אתה משאיר את הדלת הזו פתוחה. והתוקפים ממשיכים ועושים מה שהם רוצים, כי אחד הדברים שאנחנו, כולנו כבר, אני מניחה, יודעים לגבי האקרים אה, אה, ותוקפי סייבר, זה שאין להם בושה. זאת אומרת, אם הם נכנסו, הם יעשו. אין להם תחושת אי נעימות, לא באמת יהיה אכפת להם שזה פגע לך בעסק, לא באמת אכפת להם ש ש ש ש שעכשיו החיים שלך לאותה נקודה נהרסו. זה נכון שמתגברים על אירועי סייבר, אבל כשמנכ״ל חווה אירוע סייבר, המשבר הוא מאוד מאוד גדול, זה כמו שפרצו לך לבית, אבל גם שרפו אותו. נכון, תשמעי, אנחנו מדברים במונחים של... Ee, סוציופטים, ואני אומר את זה במפורש, אני ee, בעברי, לפני הרבה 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 שנים, תקופת הלימודים שלי הייתי פרמדיק בשירות בתי עשר, שלוש שנים, דרך אגב תקופה מהיותר מעניינות בחיי, ויצא לי להכיר שם באמת השמות הגדולים, בסדר? אבל דבר אחד למדתי, הם לא חושבים כמונו. זאת אומרת, אין, אין ברקסים. אין מצב שהוא בא ואומר, רגע, אם אני אעשה ככה, אז אוי ואבוי, יקרה לו משהו. כן. מה זה מעניין בכלל? ואני חושב שאותם אלה שעוסקים במקצוע הנלוז של להיות באמת אותם האקרים, וככל שצמח גם הקטע הזה של ה... של הפשע המאורגן. קבוצות תקיפה <laughs> והפשע המאורגן, הסינדיקת פשע <laughs> בעולם הזה. זה מייצר, אחד הדברים שאני למדתי זה שאסור לך לבוא ולחשוב בצורה הסטנדרטית, כי אתה במפורש תאכל אותה. <laughs> אתה חייב לבוא ולנסות עוד פעם, אני <laughs> עד נכון. כמה שאפשר לחשוב בצורה שלהם. אני יכול לספר לך על מקרה שפנו אליי מחו"ל, דרך איזשהו מקור, הייתה להם התקפה, אנחנו מדברים על מפעל לא קטן, שהיו צריכים לקבל החלטה. האם פורצו או לא פורצו, זאת אומרת, מה עושים? כן להשבית המפעל, לא להשבית המפעל. אוקיי? כן. זו החלטה, החלטה קשה אגב, שהיא קיימת גם בעולם ה-IT, אה, לעתים. יש הרבה מאוד אה, ארגונים שמותקפים. ואז עולים מגיבוי וממשיכים כאילו... דרך כאילו אגב, קרה... נורא מצחיק. זה קרה לי בחמישה חודשים או ארבעה חודשים אחרי שהיה פה יוסי סאסי, mm -hmm. ודיבר בדיוק על מקרה כזה. כן. שבו צריך לקבל החלטה. כן. עכשיו, לי אין את הכלים, למעט מישהו שיודע לעשות שם בדיקה, mm -hmm. לדעת אם יצליחו לחצות את הרוביקון או לא. נכון. וזה חייב להיות מישהו שהוא פורנזיקאי, זאת אומרת... מישהו שמגיע מעולם התחקור הזה, כי מה שעושה הפורנזיקה, אם אני שמה בצד את ההגבלה המשפטית של שמירת ברור. זירה וכן הלאה, מה שעושה הפורנזיקה היא מחפשת את כל הסימנים הקטנים שנמצאים בזירה, אם זה בבקר עצמו, אם זה במחשב שמפעיל אותו, אם זה בכלי ניטור ששמת ביניהם. לחפש את כל הסימנים הקטנים, המחט בערמת השחת, שתצביע על מה קרה ומה נעשה. ואת זה לוקחים גם מהפורנזיקה לעולם ה-IR, רק בלי, בלי המגבלות האלה, שאני יכולה ישר להגיע ולהתחיל לחטט. כי אין לי כאן איזשהו צורך משפטי, אבל אני כן יכולה להשתמש באותה מתודולוגיה. עכשיו, מהי למשל המתודולוגיה? היא מתודולוגיה חקירתית לגמרי. אני לקחתי את המתודולוגיה, מהאופן שבו למדתי לחקור חקירות פליליות. המתודולוגיה שלי בחקירה של רכיב, של רכיב דיגיטלי, היא מתודולוגיה ספירלית. זאת אומרת, אני קודם פודקת את ההיקף, ואחר כך לאט לאט מתחילה להיכנס פנימה. בעולם הדיגיטלי זה עובד לי מאוד טוב, כי מהו ההיקף? זה יכול להיות הלוגים, זה יכול להיות מערכת ההפעלה, זה יכול להיות מה שאנחנו קוראים לו ארטיפקטים, כל מיני חותמות זמן. סימנים איזה קובץ רץ ומתי רץ, אלה סוגים של ארטיפקטים, אני קודם אוספת את כולם ואחר כך מתחילה לצלול פנימה. אם צריך עכשיו לתחקר טוב יותר את הבקר, אז אני אתחיל לתחקר את הבקר, אני אבדוק את הקוד שלו אפילו, לראות אם משהו השתנה בקוד. אני אתחיל לבדוק את כל המאגרים של הלוגים, אני אתחיל לצלול אליהם. אחרי שאספתי אותם, אני אתחיל לצלול לתוך הלוגים. אני אתחיל לצלול לתוך uh, מערכות, אם אלה מערכות של מאגרי מידע, רק אז אני אתחיל לצלול לתוך מאגר המידע. ולמה המתודולוגיה הזאת של החוקרים היא חשובה? כי גם לנו יש חולשה אחת מאוד גדולה, והיא שאנחנו אנושיים. ומזה אנחנו לא מצליחים כן, להתחמם, אנחנו בזה. לא יכולים להיפטר מזה, זו חולשה שמפריעה לנו גם בהגנת סייבר, אבל היא מפריעה לנו גם בחקירות. כי אחת הנטיות האנושיות הכי גדולות, זה למשל אתה תקרא לי לאירוע, אני אגיע ואתה כבר תגיד לי כנראה, ואולי אני מאשימה אותך לחינם, אבל נתקלתי בזה לא, לא אחת, כבר הוצאתי את הלוגים, כבר בדקתי, הנה השורה, הנה ה-IP, הנה פתרתי את העניין. וכשאתה הוצאת כבר את הלוגים, זיהמת את הסביבה, וזיהמת את הזירה, וכשאתה מצאת את כתובת ה-IP, מה הבעיה? שבמחשב שבו מצאת את כתובת ה-IP, התחברת לאינטרנט והתחלת לחפש אה, מי ה-who is, מי עומד מאחורי כתובת ה-IP הזאת, איפה היא רשומה, כדי להגיד לי היא נמצאת בגרמניה, כדי להגיד לי היא נמצאת ב, אה, במדינה רחוקה. כי, כי באופן אנושי אנחנו לא יכולים לעצור רגע, ולראות, ולשים לב שאת הבדיקה על ה-IP, עשיתי על אותו מחשב שעכשיו צריך לבדוק. וכשאני אגיע לבדוק את המחשב, גם אם לא צריך פורנזיקה, אוקיי? גם אם זה לא משפטי. אחד החיפושים שאני אעשה, אני... אחת הפעולות שאני עושה כשאני מעתיקה את המחשב, אני לא מעתיקה אותו לחינם, יש לזה גם צורך עקירתי. כי מה שאני עושה אחרי ההעתקה, אני מבצעת אינדקס. זה אומר מיפוי של כל אחד מהביטים שנמצאים על הכונן. אני מאנדקסת אותם ככה שאני יכולה למצוא מילים, אני יכולה למצוא מחוזות, אני יכולה למצוא כתובות IP. וכשאני אחפש את כתובת ה-IP באינדקס שלי, אני אקבל את כל החיפושים שאתה עשית, וכנראה שיידרסו הכניסות של כתובות ה-IP שעשה התוקף. ולכן, כשאנחנו מדברים על פורנזיקה או על חקירות ה-IR, לכן נכנס התחום הזה של DFI-R, ולכן אחד הדברים שחוקרי ה-IR צריכים לזכור, וזה לא רק חוקרי ה-IR, אלא גם מנהלי אה, תשתיות. וגם הרבה פעמים קב"טים, והרבה פעמים אלה סיסואים, שאנחנו צריכים לזכור שאנחנו נוגעים עכשיו בזירה חיה, וכל דבר שמסקרן אותנו, אנחנו צריכים לעשות אותו בצד. אתה רוצה לבדוק את כתובת ה-IP ואחר כך להגיד לי איזה יופי הצלחת לעשות גוגל ולמצוא איפה ה-IP הזה, מאיפה הוא משדר? מדהים. רק תעשה את זה על מחשב אחר בבקשה, שגם לא מחובר לרשת הארגונית, כדי שאני לא אראה אותו אחר כך בלוגים של ה-fire זאת אומרת, יש כל מיני צורות מחשבה שבאופן אנושי, אנחנו לא שמים לב אליהן. וכשאנחנו מסתכלים על מתודולוגיה חקירתית, אנחנו מגבילים את עצמנו, וכשאני עובדת עם החוקרים שלי בזה, אנחנו גם מגבילים אחד את השני, ולפעמים אומרים לי, רגע, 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 התחלת לבדוק פה את כל החולשות, למשל, של הרוביקון, אבל, אבל די. כי ראינו את התוקף גם במערכות אחרות, אז תניחי רגע לרוביקון. בואי נסיים לאסוף את הכל. ואחר כך נראה יכול להיות שהרוביקון הוא רק אחד מתוך אלף. יכול להיות שיש לנו איזושהי ראיית זהב, יש לנו עמדה אחת שהתנתקה מהרשת בדיוק באמצע שהתוקף ישב עליה, ומשם נקבל הכל, אני לא צריכה לריב עם הרוביקון. נכון. שזה אחת המתודולוגיות החקירתיות, ואת כל זה אני לוקחת מעולם של החקירות הפליליות שלמדתי, מהזירות הפליליות שניהלתי. מרתק. וזה הקסם בעיניי של הפורנזיקה, להסתכל גם על הכל, לא רק לחפש את המחט, אלא לחפש את הסיפור. אני יכול להגיד לך ש... אחד הדברים שנכנסו בשנה וחצי האחרונות או יותר בשנה האחרונה, גדלו פה עשרות של חברות אי.אר. Mm -hmm. ויותר מפעם אחת. עכשיו, לקוח כלקוח, או... הוא קונה כסף. נכון. זה יותר בסדר. זול. יאללה, בסדר. אין לו גם כלי אבל למדוד את ההבדלים. זה בדיוק העניין. ועל זה רציתי לשאול אותך, לא חס וחלילה mm -hmm. להגיד שמי שלא בסדר או כן בסדר. לקוח שצריך לקבל עכשיו החלטה לגבי לקחת חברת איי-אר, mm -hmm. ואת מכירה הרבה ואת מצויה בעולם שלנו עמוק מאוד, מה הם הדברים שהיית אומרת ללקוח? אח שלי תסתכל על הדברים האלה. עזוב כרגע כסף, שים בצד. קודם כל תסתכל על הדברים הבאים. מה יהיו הדברים האלה? אז אני אגיד לך, אני חושבת שהדבר הראשון שצריך לעשות, בטח מי שמגיע מהפן הניהולי, ולא מהפן הטכנולוגי, זה ללמוד. ומה הכוונה בללמוד? אני לא שלחת את כולם עכשיו לקורס איסו, כן. אלא ללמוד מה השאלות שלגביהן הוא יצטרך לקבל החלטה. הוא או אי. זאת אומרת ש... אם היום אני צריכה להחליט אה, האם עולים מגיבוי או לא עולים מגיבוי, כדאי שאני אדע את זה מראש. אם היום אני צריכה להחליט מה לעשות עם הרוביקון, האם אני סוגרת עכשיו את המפעל או לא סוגרת את המפעל, זו החלטה שאני צריכה לדעת מראש שאני אצטרך לקבל אה, החלטה לגביה, אה, כי אני חושבת שאלה שאלות שברמה הניהולית, כל אחד מהמנהלים, בטח המנכ״לים, התמודדו עם משברים לאורך אה, שנות פעילותם אין ספור. והם לא חייבים להתחיל בסייבר, הם יכולים להיות תקלות טכנולוגיות, אלה יכולות להיות תקלות טכנולוגיות, אלה יכולות להיות תקלות מסיבות אחרות, יכולות להיות תקלות תפעוליות, וגם איתם מתמודדים המנהלים, ואף אחד לא נרתע נכון, מטיפול בזה שה... נכון, איפשהו השם סייבר פתאום... נכון, וכשמגיעה המילה סייבר, אז הדבר הראשון ש... שקופץ לראש הוא, אני אקרא עכשיו למישהו שיבוא לטפל לי בזה. והדבר הראשון שאני רוצה להגיד למנהלים האלה הוא קודם כל רגע, זה רק משבר. משבר כמו שאר המשברים. עכשיו, איך בוחרים צוות ה-IR? איך בוחרים מה יעשו? ברגע שאתה מנהל את עצמך ומנהל את הצוות שלך, אז אתה מקבל את ההחלטות בצורה הרבה יותר מושכלת. למשל, אם אני כן צריכה להזמין צוות הירקיה, כי אתה אומר, אני לא יודע לחקור עכשיו את המחשב שתקשר עם הרוביקון. אבל אתה יודע שכדי להחליט אם לנתק את השירות הזה או לא לנתק את השירות הזה, אחד, אתה יודע מה ההשלכות, כי אם אתה מנתק בקר אחד, כמה, מה ההיקפי שלו, מה הנזק ההיקפי שלו, אם אתה יכול לעקוף אותו. אם אתה יכול רק לנתק אותו ולא להפיל את הכל, האם אתה יכול לעשות העתקה שלו ואחר כך יגיע הצוות. יש כל מיני דברים שהם מסביב. אנחנו נוטים להסתכל על הדבר שהכי מפחיד אותנו, והוא בהחלט. הסייבר, והוא ה אני לא יודע איך לחקור את, ה את אותו בקר, ו ולהפוך את זה לבעיה הגדולה שלנו. אתה אומר את המילה שאני... סייבר זה נשמע כמו איזה אולימפוס. נכון, ואני אומרת שמסביב לסייבר, יש הרבה מאוד דברים שאנחנו כן יכולים לעשות. אז אם אני קוראת לצוות ה-IR, וגם קורה שאני קוראת לצוות ה-IR, כי אם אני עכשיו אשב ואחקור, אז אני לא אוכל לנהל את האירוע. יש כאן גם חלוקת uh, משאבים, ויש הרבה מאוד צוותי ה-IR שעובדים בצורה מאוד מאוד uh, יפה וטובה. אבל אני מגדירה להם מה אני רוצה לדעת. אני לא אזמין צוות ה-IR ויגיד להם, אוקיי, בואו תפרסו, ובהצלחה תדברו איתי כשתדעו להגיד לי מה לעשות. לא. אני אגיד להם, זה האירוע. עכשיו אני מתמודדת עם כופר, עכשיו אני מתמודדת עם בעיה בבקר, בקר שמתנהג לא כמו שהייתי מצפה ממנו. אני מבקשת מכם שתבדקו את העמדה הזאת. תראו כאן משהו מוזר, אתם חושבים שאני צריכה לספק לכם חומר נוסף? בואו תגידו לי. אתם חושבים שצריך עכשיו להתקין אייג'נטים? בואו נדבר על זה. תגידו לי איפה, תסבירו לי למה, אוקיי? ולא רק בגלל הפורנזיקה, אלא בגלל שאני צריכה לדעת איך אני מתנהלת בא... באירוע הזה. כי צוות ir מגיע, הוא יכול לתת את התשובות לכל השאלות המעניינות. אוקיי, okay? מאיפה הייתה הכניסה, איפה היה הנזק, מה עשו ההאקרים הרבה פעמים. לפעמים גם ישר מזהים מי הם, כי ההאקרים, כן, כחלק מהאגו שלהם, יש לנו, לנו חותמות, כן, ודאי. כחלק מהאגו באמת הם חותמים. זה בסדר, ומה עכשיו? עכשיו צוות ה-IT, לפעמים זה רק איש אחד, חיצוני לארגון, הוא צריך עכשיו להתקין את כל המחשבים. זה סיפור שלם. המנהלים בכלל לא יודעים. שלהתקין עכשיו 40 עמדות ושמונה שרתים, זה לא משימה לבן אדם אחד. ברור. זה לא משימה שתיקח יומיים. אם המנהלים ידעו את זה קודם, הם יבינו שהבעיה הגדולה שלהם היא לא רק אותו IR. ואם אנחנו יודעים להגיד ל-IR, אין בעיה, תבואו, תעשו את הבדיקה הזאת. או שכן צריך להתקין agentים, כי צריך עכשיו לזכות את כל הארגון. לזכות, הכוונה היא להגיד שכל אחת מהעמדות, אין עליה יותר תוקף. זה בסדר, אבל זה יהיה מנוהל. כי צוות היער מגיע עם מטרה אחת, לעשות את העבודה שלו כמה שיותר מהר, ולהתפרס כמה שיותר כדי לא להשאיר אה, מקומות פתוחים. בהחלט, ואחד הדברים שאמרת מקודם, זה. שהוא מאוד מאוד משמעותי, רוב תרגולי ההנהלה mm -hmm. הם טייבלטופ. נכון. ואז אתה יושב בטייבלטופ, והאור קיבל החלטה, אתה, טוב, בסדר, עכשיו... תתקנו מחדש את העמדות, תתחילו מחדש את השרתים. נכון. בטאבלטון זה לוקח דקה. נכון. איזה דקה? 20 שניות. Mm -hmm. ואז הצד השני אומר לו, לא, עשיתי. כן. זאת אומרת, סיכמנו את כל הדבר הזה ב-40 שניות. נכון. בסדר? זה יכול לקחת שבועיים. מה זה יכול לקחת שבועיים? אנחנו ראינו איזה בית חולים בלי להיכנס גבויים. לשמות, mm -hmm. שזה לקח שישה חודשים והם לא סיימו. נכון. זאת נכון. אומר, וזה אחד הדברים שאני קצת, איך נקרא לזה? אני חושב שזה יותר טוב מכלום לעשות את התרגולים האלה. נכון. אבל אני חושב שבלי לעשות תרגולי אמת, אני אגיד לך... כמו בקטן, אז, לא צריך אז, בגדול, אז אבל, אני אבל לך, צריך להבין. אני אגיד לך מה אני חושבת בהקשר <אק> הזה של תרגולי אמת. שגם בתרגולי אמת, הרבה פעמים גם צוות ה-IT שמתורגל, הוא לא מתחיל מאפס. יש להם גיבוי והגיבוי יעבוד, אה, oh, זה ברור. והם יעלו וזה יראה להם בסדר כי זה לקח ארבע שעות. בזמן אמת הגיבוי תקין, השחזור לא. בזמן אמת הגיבוי מוצפן בכלי כזה שגם השרת מוצפן, אז אין לי עכשיו מפתח כדי לפתוח את הגיבוי כדי לעלות ממנו. ואת זה לא מזהים בדרך כלל בתרגילים. כי בתרגילים יש לנו את הכל, ואם לא היה מפה, אני אפתור מפה, ואם לא מפה, אני אפתור מפה. אני חושבת שמה שצריך לתרגל בתרגילי שולחן האלה, כי אתה לא תיקח את ההנהלה עכשיו לשטח, לשטח. זה, לא, זה נכון. לא ישים. זה לתרגל תהליך של קבלת החלטות. זה להגיד לה, למנכ״ל, כשהוא אומר, בואו נשחזר עכשיו את הכל, זה להגיד לו, מה אתה צריך לדעת לגבי השחזור הזה? האם אתה צריך לדעת כמה זמן זה ייקח? האם אתה צריך לדעת כמה כסף זה יעלה לך ב... כוח אדם למשל, כי אם אתה תביא עכשיו צוות של 120 אנשי IT והם כולם ירוצו להתקין 600 עמדות, יומיים שלושה אנחנו חזרה באוויר, אין בעיה. אבל אם יש לך רק בן אדם אחד ו-600 עמדות, אז בוא תשמע כמה זה יעלה לך. כמה יעלה לך לקנות ציוד חדש? האם בכלל אתה יכול להשיג רכש כזה של ציוד חדש כשאתה מחליט בואו נעלה חזרה? האם בכלל אתה יכול להשיג מהאנשי IT? כדי שהם יעבדו. גם אחת הבעיות שיש בתהליך כזה של קבלת החלטות זה אני שולח את צוות ה-IT לבדוק. אני אקרא לסוק שלי שיגיד מה היה. שזה בסדר, זה, זה באמת הפעולה שצריכה להיעשות. אבל כמה אנשים אתה מריץ? אם יש לך חמישה אנשי IT, אתה תשלח את כולם אחרי עשר שעות, עשרים שעות אם הם סופרמנים והם עשו כל מה שהם יכולים, הם צריכים הפסקה. הם צריכים לישון בלילה. ואז מה קורה במשך שמונה עשר שעות האלה? נכון. אין לך אף אחד. ולכן אני חושבת שהתרגול הזה של הטייבלטופ הוא צריך להיות תרגול של תהליך קבלת ההחלטות. וזה צריך להתחיל בלשאול את השאלות הנכונות. זאת אומרת, לאמת את ההנהלה, וכל אחד עם תפקידו, כי אנחנו יודעים שבאירוע סייבר יש הרבה מאוד אה, חזיתות. אם זה מול העובדים, ואם זה מול התקשורת, ואם זה מול הלקוחות, מול הספקים, מול הרכש, יש הרבה מאוד חזיתות. לאמת כל אחד מהמנהלים בשאלות שהוא צריך לקבל עליהן תשובה, כדי לקבל החלטה מושכלת. זה יכול להיות, יכולה להיות טעות, אבל לפחות העימות הזה הראשוני, הוא לא בבהלה ובחרדה, אלא הוא במסגרת, במסגרת שלוחרים. אני יכול שלוחנים. להגיד לך שלדוגמה, במקומות שבהם אני אה, סיסו, אז... יש טייבלטופ שהוא באמת ברמת הנהלה ומנהל ועניינים שצריך לקבל החלטות וזה. יש תרגול שהוא תרגול של די אר. Mm -hmm. בסדר? כי אקטיבי פסיבי ואז אני מפיל את האקטיבי עובר לפסיבי. וחוץ מזה יש נושא של בדיקה של המערכות גיבוי. כולל חזרה. זוכרת את המושג טנדר פרוססינג? תזכיר לי? לא. זה שלוקחים את הקלטת, שמים על טנדר ומסיעים? אז קראו לזה טנדר פרוססינג. אם יש לך את הרובוט שידע לקלוט את הקלטת אחרי שאתה מביא אותה. אז כן, כולל בדיקה של הדבר הזה, שבאמת, ביום הדין, הגיבוי הזה גם... משתחזר. משתחזר. איפה הבעיה? אני אגיד לך, מה קורה בסוף בזמן אמת. הרבה מאוד מהגיבויים נעשים על הסנאפשוטים. נכון. כי זה יותר, זה יותר זול, וזה יותר מהיר, וזה יותר בטוח. וכשאתה עובר אירוע הצפנה מלא, אין לך על מה להלביש את הסנפשוט. אתה צריך את הבסיס של השרת כדי להלביש עליו את הסנפשוט. על הקלטות תמיד לעולם הקלטות... יהיה גיבוי מלא. כן, אבל זה קלטות, אתה צריך את הרובוט שיתאים לך, אה, לקלטות אחורה, יש הרבה מאוד... לא, יש הרבה התעסקות עם הנושא וגם הזה. וגם עלייה מקלטות יכולה לקחת שבועיים, רק העלייה מקלטת. אז בסדר. גם זה משהו ש... אם הגעתי למצב שאני נכון. צריך להשתמש בקלטת... האם המנהלים יודעים את זה? <ש> מנהלים אומרים לעצמם, אוקיי, יש לנו, אומרים להם, כן, יש לנו את הגיבוי הקרוב, ויש לנו גיבוי בשרתים, ויש לנו גיבוי בענן, וגם, אל תדאג, יש לנו קלטות. האם המנהל מבין מה המשמעות של כל אחד מהגיבויים? בסדר, להניח שלו. סביר להניח שלא. סביר להניח שלא, גם סביר להניח שהוא לא רוצה לדעת, כי יש לו מספיק צרות על הראש. זאת אומרת, זה ה... ואני חושבת שלצורך של, הזה, של ההבנה הזאת, לצורך הזה צריך את התרגיל השולחני, לא צריך לקחת אותו שיראה את הרובוט ויישא בטנדר, אלא צריך להסביר לו, הוא אומר, אוקיי, תעלו מגיבוי, ואז לקפוץ ולהגיד, אוקיי, הגיבוי של הסנפשוט לא עובד. למה הוא לא עובד? קיבלתי הודעה שהוא תקין, אבל הוא לא תקין, כי הוא מוצפן, כי לתת לזה את ההמחשה הזאת. זה מה שאני חושבת שצריך, שכן צריך לעשות. יפה. אנחנו הגענו לסוף. וואו, עבר לי מהר. גם לי מאוד. ועוד פעם, נהלים. נהלים. אז בנוהל שלנו... לפני מי זמן לקרוא? כן. אז בנוהל ICS Cybertalks, מה היית רוצה שמי שמקשיב לנו ייקח מהשיחה הזאת? הייתי רוצה שמי שמקשיב ייקח את נושא הסייבר ויסתכל עליו כמו על תחום הרפואה. אחד, להבין שיש מומחים שונים לתחומים שונים בתוך הסייבר, כמו שיש בתחום הרפואה. ושתיים, להבין שכשאתה צריך לקבל החלטה רפואית, כדאי שיהיה לך מספיק זמן, לקבל לך ועדת שנייה. זה, זה מה שהייתי רוצה ש... שיקחו איתם בהקשר הזה. נפלא. זה <laughs> נשמע לי מאוד מאוד מעניין. אני צריך לחבר את זה בראש שנייה, כן. לעצמי. <אח> אני חושב שאחת הבעיות, זה בדיוק מה שאתה אמרת. שהסייבר זה איזשהו אולימפוס, ומנהלים, או בכלל, אנשים שומעים סייבר, באופן אוטומטי יש איזושהי רתיעה. נכון. וטוב, בואו בוא, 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 בוא נמצא לנו את המומחה. אני לא בטוח שכל פעם זה בדיוק תפעיל common sense, לא יותר מזה. נכון. כמו שמכונה עכשיו עולה באש, אז אוקיי, אז אתה יודע למי נקראו. נכון. יחידת החילוץ. אז... אני אתן לך את הכבוד לסכם ולסיים את הפודקאסט הזה. אה, אוקיי, תודה. זה פודקאסט משותף, כיף גדול. אני מתחיל להגיד לעצמי לרגע, למה רק עכשיו, למה כזה? אני מאוד נהנית, אז אני רוצה להודות לך על זה שהזמנת אותי. זו הייתה חוויה נהדרת ומאוד נהניתי מההקלטה הזו. ואני רוצה להודות לאולפנים שמארחים אותנו, ל-TLV1. <אז> כמו תמיד, אני תמיד מודה למיכל בכר ואסף לנסקי, שתמיד נמצאים ותומכים <laughs> <laughs> <tomachy> וגורמים לדברים לקרות. <אז> אני רוצה להודות גם לאולפנים שלי, אולפני פלמינגו צהוב, על העריכה, כי הם עוד הכניסו את המוזיקה, המוזיקה המקורית של יהודי טייטלבום, הם הכניסו את זה לפחות בפרק שלי, כדי שיזהו את למה סייבר. וכמו תמיד אני רוצה להודות למאזינים שלנו. הם יכולים ללכת את זה גם בשני, זה בסדר. שיכניסו הכול. ליצור ככה בכיף, כן. ולהודות למאזינים. גם למאזינים של ה-ICS Cybertalks, שהגעתם עד כאן <laughs> והקשבתם, אני מקווה שהצלחנו לתרום לכם ולעניין אתכם, ותודה למאזיני למה סייבר, שאני תמיד מופתעת מחדש שהם חוזרים, וזה מרגש אותי <laughs> מחדש. ושוב להזמין את כולם גם לפנות, כי אני, אני מוצאת הרבה כוח בשאלות שאני מקבלת, אם זה בלינקדין, בעיקר פעילה יותר בלינקדין, אבל גם ביוטיוב, גם בפייסבוק, תפנו ותשאלו. זה תמיד עוזר לדעת מה קהל מתעניין מסכים איתך לסלוטין, אני כל הזמן אומר שאחד הדברים, יש שני דברים שמדהימים אותי. אחד, זה הנושא שאני הולך, ופתאום בא אליי מישהו ואומר לי, אתה נחשון, נכון? שזה קטע שהוא מדהים בעיניי, שזה כיף אדיר. נכון. והדבר השני, שאנשים משקיעים את הזמן בלשלוח לי הערות. בעין, באלף. כן. תגיד לי, נחשון, תקשיב. דרך אגב, מאזין שפנה אליי, לא מישהו שאני מכיר, אמר לי, תגיד לי, למה אתה לא מעלה את הוידאוים לספוטיפיי? אמרת לו, כי ספוטיפיי זה שמיע. אומר לי, לא. לא? אתה יכול לעלות גם וידאוים. יפה, אתה רואה, תיזהשת <laughs> גם לי. בבקשה, <laughs> ככה למדתי. הנה, רשמתי לעצמי. אסף, שמעת? מצוין. אז המון המון תודה, והיה לי כיף ענק ענק ענק. גם לי. תודה.